על אירוע דקירה סמוך לקינון בגן יבנה. שלושה נפצעו, ביניהם לפחות שניים במצב קשה. החשוד בדקירה נוטרל, להבנתי חוסל. כוחות רבים מגיעים כרגע למקום, גם משטרה וגם כמובן כוחות הצלה. ככה אנחנו מבינים, נחזור על הדיווח. עוד אין לך מידע אם זה אירוע חבלני או פלילי? המשטרה חושדת שמדובר בפיגוע טרור, זה החשד כרגע. מי שמבצע את הדקירה נוטרל בירי, שלושה נפצעו, ביניהם לפחות שניים באורח קשה, האירוע הזה הסתיים. איפה בדיוק בגן יבנה? ליד קניון פרנדלי בגן יבנה, זה רחוב המגינים בעיר. אנחנו כמובן נמשיך ונעקוב. טוב, אנחנו כמובן נדווח כאן ככל שניתן במהלך השידור הזה. תודה על הדיווח הזה. ואנחנו בינתיים נמשיך עם השידור שלנו בעניינים כלכליים, וכמובן נוסיף לדווח לכם עם כל התפתחות שתהיה בגן יבנה.